קשה לי לראות, אבל הנה זה להקת ברווזים למעלה. ופה האגורים. תראו, אתם רואים, לא צריך להתרחק, הכל, אנחנו פה... זה באחרון הכי כיף לו. עכשיו, אם הוא יורד למטה, כולם ירדו איתו בגל כזה. הם יעשו את המבנה הזה באותו ובאותה צורה. ואיך הם עושים את זה, זו שאלה יפה. הנה, הופ, עשה השינוי. רוכבי אופניים עושים. לא, לא. גלים של ציפורים עפים מפה ולשם. זה מה שיפה פה, כן. והצבע למטה הוא לבן אצלה, ואצלהם הוא לא. רואה? אצלהם הוא אפור. לא, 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 שדד לבן כזה. ברווזים באוויר, שימו לב להבדל. קטן, מוטת כנפיים מהירה מאוד. תקלו את המבנה. כשהם לא עושים טרמיקה, הם עפים בראש חץ. זה המבנה. איזה אלה? איזה יופי, איזה מבנים הם עושים. זה ברווזים, אה? איזה יופי, איזה יופי איך שמתפרסים. זה יפה, תראה, במעניין שהם מגיעים לכאן, הם מתפרסים לשורה אחת. חמש שנים כבר רואים את העמק פה מוצף באגורים. מי שנחת בשמורת החולה יגיע לפה בחזרה בעוד שעה וחצי אחרי שאנחנו נלך. אומרים, נו, מה זה הטורדנים האלה והאמנון הזה, יאללה,